קודם כל שלום לכם. אני מאוד מתרגש כי כבוד לי להשתלב כאן בין מובילי המחאה הזאת. כבר בכמה הזדמנויות אמרתי שאם היה לי איזשהו תהליך חיובי בזמן האחרון זאת המחאה הזאת, ואני חב הרבה מאוד לאלה שדואגים לילדים שלי. הילדה שלי נמצאת כאן, וגם אני בעניין הזה בגלל הילדים שלנו. אני חושף היום איזשהו ציור חדש שציירתי. עד היום ציירתי את המחאה. הציור הזה זה בעצם הסיבה למחאה, והחלטתי לצייר אותו כי האמת אני די אופטימי בסוף. אז אני אחשוף לכם את הציור. אני בדרך כלל לא מת על ציורים שצריך להסביר אותם, אבל הציור הזה לצערי הרב צריך קצת להסביר אותו, וזה מה יש, אז אני קצת אסביר עליו. מדובר קודם כל בנבו, ואני רק רוצה להזכיר לכם, נבו הוא הסיפור שחותם את סיפורי המקרא. מדובר בעונש שהוטל על משה לעלות להר, לראות את הארץ המובטחת, אליה לא הגיע. באתוס היהודי ובתרבות הישראלית אכן נתפס סיפור נבו כסיפור עונש והחמצה. יש לא מעט אומנים שנגעו בנושא הזה, אולי הגדולה מכולם שגם נתנה ביטוי טיפה שונה, הרבה יותר אוניברסלי וביטוי אישי לנושא נבו, הייתה המשוררת רחל. פעם שמעתי את המשורר חיים גורי אומר שלו ניתן פרס נובל לשורה משיר, הוא היה נותן אותה למשוררת רחל על השורה שחותמת את השיר מנגד. שש מילים שכוללות את כל חייו של כל אדם ואדם. השורה היא איש ונבוא לו על ארץ רבה. המשמעות כמובן היא הרבה יותר רחבה מהמשמעות שיש בסיפור התורה, ובעצם לכל אחד ואחד מאיתנו יש את הנבו שלו, יש את הסיפור של היעד שאליו הוא רוצה להגיע, אולי הוא גם יראה אותו באופק, אבל אליו הוא לא יגיע. כולנו בעצם חווים וחווים בחיים שלנו סיטואציה כזאת. אני בחרתי לצייר את ביבי על הר נבו, לא בגלל שאני משווה אותו למשה. משה היה מנהיג ענק, אולי המנהיג הגדול ביותר שהיה לעם היהודי. אני השתמשתי בנבו כסמל לסיומה של קריירה. אין ספק שהסיפור הזה הוא סיום הקריירה של משה, ואני כן רואה את ביבי היום עומד על הר נבו ומסיים, זה האקט האחרון של הקריירה שלו, ולכן אמר, פתחתי דבריי ואמרתי אני אופטימי. כן, אני אופטימי. והוא ילך. אם כך, אני רוצה שלא תהיה שום טעות, אני לא מנסה להשוות בינו לבין משה. משה עמד על הר נבו ומה שהוא ראה זה תמונת הארץ המובטחת. ביבי עומד על הר נבו, מחזיק ביד שרביט בצורת סמל מדינת ישראל, ואיזה תמונה הוא רואה מולו? שימו לב, הוא לא מיישיר מבט לתמונה שהוא רואה מולו, אבל אנחנו יש לנו רמז לתמונה שהוא רואה מולו, כי התמונה משתקפת בסמל המתכתי הזה, ומה שאנחנו רואים זה ארץ חרבה, זה אדמה חרוכה, זה ארץ מעשנת, זה מה שהוא משאיר לנו. ונכון, אני אופטימי, הוא ילך, ונכון, כמו שכולם אומרים כאן, איזה עבודה מחכה לנו, אבל אני מאמין שזה האקט האחרון בקריירה של ביבי. אולי עוד נקודה קטנה, אני ציירתי אותו עם שרביט כמעט מלכותי, כי זה הנבוא הפרטי של ביבי, להפוך למלך ישראל. מאז שהוא עלה לשלטון, אנחנו כל הזמן שומרים, אין לי משילות, אני צריך עוד משילות, צריך עוד כוח. אתם זוכרים שאיזה מנהיג אחר אמר את זה? לא, כולם השתלבו בשיטה שיצרנו כאן במדינת ישראל, השיטה הדמוקרטית, ופתאום בא לנו מנהיג
ואני מסתכל ואני אומר, זאת מדינה עם אנשים כל כך מוכשרים, רק צריך לתת להם איזשהו חופש ביטוי, והמדינה הזאת תרוץ קדימה, מה שאנחנו צריכים, ואת זה למדתי טוב טוב מהשואה, בשום אופן, לא מנהיג חזק, לא מנהיג שמבקש משילות, לא מנהיג שדואג, מה זה משילות בעצם? זה רק לאסוף כוח בשביל להנציח את שלטונו. ומה שחסר לנו כאן זה בסך הכל מנהל סביר, שנהל את המדינה הזאת, בהתאם לכללים הדמוקרטיים שקבענו, ותו לא. ואנחנו, אל תדאגו, אנחנו כולם, יש לנו כוחות כאלה נפלאים, הם כבר יביאו את ישראל לאן שהיא אמורה להגיע. להפך, כל כך הרבה כוחות טובים עוזבים אותנו בגלל מה שביבי עושה כאן. אז זהו, אז אני אופטימי, זה האקט האחרון שלו, ויאללה, לעבודה, עוד רגע הוא הולך, אנחנו צריכים להתחיל לעבוד. תודה לכם.